ולא ידיעתי, ומבלי שתוכנו של ההסכם תגובה לידיעתי ואו לעיוני בטרם נחתם. בתוקף תפקידי כיושב ראש עשייה ואו בא כוח עשייה, ואף כחבר עשייה מן המניין. בלי להיכנס לנסיבות התגובות של טענות הצדדים בדיעבד ולאחר מעשה, כי ההסכם הושמד, נגרס, בוטל, כל פעם מישהו אחר פה אמר משהו אחר, אציין כי הפעם הראשונה שבה נחשפתי לטיוטת ההסכם הייתה בשבוע שעבר ביתר דיוק ב-24.12.19 לאחר שטיוטת ההסכם הועלתה ברשת החברתית לאחד הפורומים. אז התחבר לי כי חברי המועצה רוע כהן ולורן היש הציגו מצג שווא לפיו הם מוסמכים ואו מורשים לחתום כבאי כוח הרשימה הדלקית הבוחרת, בעת שהיה ידוע להם מראש שאני משמש כיושב ראש כבא כוח עשייה הדלקית הבוחרת על פי דין. אשר על כן, ועל מנת למנוע ולקטוע הישמותה של מקרים דומים עשויים להביא לחוסר שקיפות ולאובדן אמון הציבור בנבחריו, אני מציע כי חברי מועצת העיר יקבלו החלטה עקרונית ואתית הקובעת כדין תנאי. חברי מועצת העיר, ובכלל זה ראש העירייה, יקפידו להתנהל בשקיפות ובהוגנות אחד כלפי משנהו ולהימנעו מכל ניהול משא ומתן ואו חתימה על הסכם כלשהו עם חלק מחברי סיעה או רשימה כלשהי, מבלי לידע ולקבל את הסכמתם המפורשת של כל חברי הסיעה מראש ומכתב. כמו כן, מוסכם כי תוכנו ופרטיו של ההסכם המתגבש יובא לעיונם של כלל חברי המועצה ובפני הציבור בטרם ייחתם על ידי החברות. חברות רב, עובדים ליאלו, שעובד של תאיר, יושב ראש הרשימה הדתית. טוב, מבקש למנכ"ל העירייה לענות. בעניין פוליטי, למה מנכ"ל העירייה? קריאתך אינה התפרצות לדלת פתוחה, שהרי העקרונות המבוקשים נטמעים במסגרת ההסכם הקואליציוני המקורי, והכל על פי עקרונות היושר והשקיפות המקובלים והמיוסמים ממילא. לאור אמור להן, אנו מבקשים להסיר ההצעה מסדר היום. אז יש דברים בגול, או היה הסכם כזה? מי בעד? סליחה, אז הרבה שאתה בעד הסכם? האם היה הסכם כזה? היה הסכם או לא היה, תענה. מי בעד? אתה חתמת על הסכם או לא חתמת על הסכם? האם חתמת על הסכם כזה?